שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום ראשון, ה-25 בספטמבר 2016. מתעוררים אל יום שיש בו ירח שחור שישה איתנו עד השעה 5 אחר הצהריים, כשהירח ייכנס לאריה. עם זאת, בבוקר עד שעות הצהריים המוקדמות, ככה אחת בצהריים כולל, יש 150 למרס, זה זמן שבו אנחנו עצבניים מהרגיל, יש לנו פיוז קצר מהרגיל, אנחנו צריכים קצת להיזהר עם התגובות שלנו ועם המילים שלנו. הוא נכנס לאריה בשעה 5 אחרי הצהריים, מביא איתו הרבה ז'ואה דה ויבר, שמחת חיים ודברים טובים, אבל הוא עושה את זה במרובה לוונוס מצד אחד ולקרס מצד שני, מה שיכול לעשות את הזמן הזה רגיש על רקע של אגו ורצונות אישיים בעניינים של מערכות יחסים. יש משושה לשמש בלילה, מה שמבטיח לעשות זה לילה שיכול להיות מאוד נעים, שיכול להיות מאוד מהנה, שבו אנחנו יכולים באמת לשחות את המיץ מהחיים וליהנות, וכל זה בעצם מתוגבר רבות מעצם העובדה שהשמש ויופיטר חוגגים ביחד בשמיים, הם צמודים, וזה זמן שמגביר את האופטימיות, מגדיר את הרצון שלנו לצאת מתחום הנוחות שלנו ולנסות דברים חדשים, לגלות את העולם, ללמוד ידע חדש, גם להטיף, אנחנו יכולים להפוך להיות קצת מטיפנים בזמן הזה, אבל בהחלט זמן שבו החיוך והביטחון העצמי יכולים לחזור אל תוך החיים שלנו. אז שיהיה לנו שבוע מצוין, תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.